מיי גאד. מוכן לזה? זה כל כך מתסכל. כל כך בא לי להפסיק את הבלוג הזה. אף סמלה לא עולה עליי. היא צמודה ברמות. זה יהיה שקר אם אני אגיד לכם שנהניתי לצלם את הבלוג הזה. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אלינו. מה קרה לעברית שלי? אלינו לעוד ולוג. אז אנחנו עכשיו בדרך לעשות קניות בסופר. מרנין חושים. יאללה, מתחילים. אני רוצה להכין בתנור עוף עם ירקות. סופר טעים, אני ממש אוהבת ירקות בתנור. קישו גם יכול להיות נחמד, וגם חציל, נכון? כמובן פטריות, איך אפשר שלא? מקסימום אתה לא תאכל, אבל אני כן. פטריות זה תמיד טעים, כל שלב, לא משנה אם זה מטוגן, אם זה בתנור, אם זה פשוט ככה. כך בורקס גבינה. מה אתה יותר אוהב, גבינה או תפוח אדמה? גבינה לרוב, אבל תפוח אדמה אני גם אוהב. אני אותו דבר. מה אתם אוהבים יותר? צ'יפס. זיגזג. יס. אולי זה ישמע לכם מוזר, אבל אכלתי גם צ'יפס שהוא לא זיגזג, שהוא פשוט ישר, וגם צ'יפס שהוא זיגזג, ומשום מה הזיגזג הרבה יותר טעים, לא יודעת למה. זה אותו דבר, פשוט כשזה ככה זה יותר טעים. אולי זה סתם בראש שלי, לא יודע, תגידו לי אם גם אתם שמתם לב להבדל. זמן להכניס הכל למקרר. הגיעה אליי חבילה שחיכיתי לה מלא זמן, והאמת שממש קיוויתי שהיא תגיע לפני החתונה שהייתה לנו בגיאורגיה, אבל לא נורא, היא הגיעה בדיוק בזמן בשביל חתונה אחרת שיש לי. זה כבד כל כך. אז אמרתי לכם כבר שאין לי כל כך סמלות, כאילו יש לי אולי סמלה אחת בארון וזהו. אני פחות אוהבת ללבוש סמלות, אני גם לא כל כך מרגישה בביטחון עם סמלות, אני יותר אוהבת מכנסיים. והחתונה הבאה היא של מישהי מאוד קרובה אליי, שזאת בדוד שלי, שהיא זאת שהביאה לי את הסמלה שלבשתי בחתונה בגיאורגיה. אז אני רוצה ללבוש סמלה לחתונה שלה. בא לי להתחיל ללבוש יותר סמלות, כאילו בעיקר לאירועים. בחרתי מלא סמלות מאתר שיין, כמה מפתיע. האמת ששמעתי הרבה המלצות על השמלות שלהם, אני יודעת שזה לא האיכות הכי וואו, אבל כן שמעתי שיש מלא מציאות בשמלות שלהם, אז אמרתי, אוקיי, אני חייבת לנסות. אני בחרתי את השמלות, הם שלחו אליי לסקירה, ובוא נראה איך זה, אם אני אוהב, אם אני לא אוהב. בדוד שלי גדולה ממני בשנתיים נראה לי, ככה שאני והיא תמיד היינו חברות מאוד טובות, ותמיד באירועים משפחתיים, אז הייתי שואלת אם היא מגיעה, ואם היא לא הייתה מגיעה, אז או שלא הייתי מגיעה, או שהייתי ממש מתבאסת. תגידו לי אם גם לכם זה קורה, כאילו אין, יש את הבן דוד הזה או הבת דוד שאתם כאילו חייבים שהם יהיו, אחרת זה מבאס לכם את כל האווירה. אז החתונה שלה ממש בקרוב, אני מקווה שאני אמצא כאן סמלה, אם לא, אז יהיה מבאס. רוב הסמלות לקחתי במידה מדיום לארג, ולקחתי כל מיני גזרות של סמלות, חלק ארוכות, חלק קצרות. מזכירה לכם שיש תמיד את הקוד קופון שלי, שזה פשוט מיכל באנגלית. זה מקנה לכם 15% הנחה וזה מכל מחיר. אני לא מרוויחה על הקוד קופון הזה, אתם מוזמנים חופשי להשתמש בו. זה פשוט קוד קופון כזה שמביאים כל פעם שעושים שיתוף פעולה עם שיעין. אין לי כוח עכשיו למדוד בגדים. אתם מכירים את זה שאתם הולכים לקניון ואז אתם נזכרים, רגע, אני צריך גם למדוד את כל זה. אני שונאת למדוד דברים, אבל ניקיטה הולך לעזור לי. אז בגלל שאני ממש לא החלטית, ניקיטה יעזור לי להחליט. אנחנו משלימים אחד את השני, הוא ההחלטי, אני הלא החלטית. הוא סודר, אני המבולגנת. רגע, יוצא שכאילו אני כל הדברים הרעים ואתה כל הדברים הטובים. אני הולכת למדוד את כל השמלות, וניקיטה פשוט יגיד לי מה יפה עליי, מה לא. סוג של תדרג את השמלות מאחד עד עשר. אם אתה רוצה גם תבחר את השמלה שאני אלבש. ואתם מוזמנים גם לדרג איתנו בתגובות את כל השמלות. טרנזישן בשלוש, שתיים, אחת. זאת השמלה הראשונה. מה אתה אומר? שמלה מאוד חמודה. יפה לך כזאת. מצד שני, לבן בחתונה רק קלה לובשת. זה לא לבן, אבל זה כן קצת עם לבן. זה לא, זה ממש לכן, לא לבן. לכן זה בסדר, כאילו. לא, זה צבע כזה שמנת. זה 9? 9 מתוך 10. האמת שאני לא אהבתי את השמלה. כאילו, אני גם לא שונאת אותה. זה כאילו כזה באמצע, זה בסדר. אני מרגישה כאילו הגעתי מלפני 100 שנה עם השמלה הזאת. אוקיי. מרגיש לי כזה ישן טיפה. מבחינת איכות זה סבבה. אני לא אגיד שזה האיכות הכי טובה, זה גם לא האיכות הכי גרועה. אז אני מדרגת את זה
6. אבל תודה שאהבת עליי. אגב, אני אשים לכם קישורים בתיבת מידע למטה לכל הפריטים שאני מראה לכם בוולוג הזה. יאללה, בוא נעבור לסמלה הבאה. אופה, אני לא מצליחה לסגור את זה, שזה כבר תקלה רצינית. אתה יכול לעזור לי לסגור את זה? מה זה? זה כאילו נסגר מהצד. לא, אין סיכוי. אי אפשר? יואו, איזה באסה. בחיים לא נצליח. זה חולק אותי. לא נצליח לסגור. קיצר, באסה רצינית. יש לזה בד של וילון, אני מרגישה כאילו אני לובשת וילון. זה קצת מזכיר לי את בל, שזה כן אהבתי, כי תמיד רציתי להיות בל, היא הכי אהובה עליי מכל נסיכות דיסני, אבל אני לא הולכת להיות בל. 2. כן. אם זה כן היה עולה עליי, הייתי מדרגת את זה 7. אני גם שונאת שזה מטטה את הרצפה. לשמלה הבאה, 3-4 ו... אופה. יוסטון, we have a problem. אני לא מצליחה לסגור את זה מאחור. ככה זה נראה. היי יוש, אני זחל. זה כאילו גם צמוד ממש. בכללי אני לא חושבת שזה מחמיא לי, ואני לא מצליחה לסגור את זה מאחור. בואי ננסה. יש לי הרגשה שלא מצליח בכלל. לא. אי אפשר? גם את זה אי אפשר. מ-1 עד 10 אני מדרגת את זה 1. אני אדרג 2 כמו הקודמת. הבד כן נמתח, אני גם לא אוהבת שזה כזה צמוד, כי אם הייתי רוצה לרקוד, אז אני לא יכולה למתוח את הרגליים יותר מדי. 3-4 ו... אופה, וואו. תכלס הייתי לובשת אותה לנשף סיום. הבעיה, כמו שאתם רואים, שזה לא נסגר. רוצה לנסות לסגור? אף סמלה לא עולה עליי. למרות שלקחתי כאילו את המידות שלי. אבל באזור הציץ קלח זה לא נסגר. לא מצליח? לא. יאללה, נוותר. חבל. לא נורא. אם זה היה עולה עליי, הייתי מדרגת את זה 9. אני אדרג את זה 7. יאללה, לסמלה הבאה. אוקיי, אז אהבתי את הצבע של הסמלה הזאת, זה כזה כחול כהה, מנצנץ. מה שכן, היא קצרה מדי. אני פחות אוהבת סמלות קצרות על עצמי, כי זה פשוט לא נוח לי, ואני כן מעדיפה שזה יהיה טיפה יותר ארוך. היוש. היי, בואה. האמת שהבד של זה ממש נמתח, אז אין סיבה שלא נצליח לסגור את זה. זה עולה עליי, שורה תחתונה? כן. וואו! ייי! זה לא נוח לי. לא, זה ביג נו נו. 4 מתוך 10. הייתי נותן לזה 8. וואלה. זה נסגר, זה כבר נותן כמה נקודות נוספות. חייבת להגיד שהבד של זה כל כך לא נעים. אני כבר התעייפתי מלמדות סמלות, אני כולי מזיעה. יאללה, ממשיכים, סמלה הבאה. אוקיי, חדשות טובות, זה עולה עליי. אני לא אוהבת שזה שקוף. אני אישית אוהבת להשתמש בחזייה שלי ולא בחזייה של הסמלה. אני גם לא אוהבת את המחשוף של זה. אני פחות אוהבת ללבוש על עצמי מחשופים, זה לא הקטע שלי. ממש אהבתי את הלמטה. זה כן מטטה את הרצפה, אבל זה ממש נסיכותי כזה. בוא נראה מה ניקיטה יחשוב. סמלה חמודה. מ-1 עד 10? 6. 6 גם. 3-4 ו... כל מה שיש לי להגיד זה או מיי גאד. קבלו את זה. אני מתה על איך שהיא יושבת עליי, ובוא נקווה גם שהיא נסגרת עליי. מה אתה אומר? חמודה. לא, לא יסגר. לא יסגר? היא קרה. לא. ממש אהבתי אותה. מה לעשות? איזה בסה. זאתי 8. אני מדרגת אותה 10 מתוך 10. למרות שהיא לא עולה עליי. וטרנזישן. אופה. זה פשוט מהמם. מוכן לזה? כן. טאנג טה טה. אורה, שמלה יפה. קדימה, תסגר. טוב, נוותר. תודה רבה. לא נורא, יאללה, ניקיטה, די. מי אצליח? לא נורא. עוד אכזבה. ייי! יהיה כאן משהו שכן יעלה עליי היום? אני לא מבינה. אני כבר מבואסת מכל הוולוג הזה. אל תצפו שאני אחייך. לא בא לי לחייך. זה כל כך מתסכל. טוב, יאללה, חייבת להמשיך. אוקיי. Thank you, next. ייי, משהו שעולה עליי, וואי. טוב, אני מה זה מתנצלת, אבל הווייבים שלי ממש ירדו למטה. אני אמצא סמלה, לא משנה מה. ואם לא, בסוף אני אלך עם ג'ינס, כמו תמיד. הבד של הסמלה הזאת נוראי, זה מרגיש כמו מצעים. מה שכן, זה חמוד, רק צריך לגייס את זה. הייתי נותן 7, כי זה לא לחתונה. בכל זאת זה חמוד. 8. נקסט. עד שאני חושבת שזה יהיה טוב, וגם זה לא טוב. אין לי כוח יותר, באמת. זה פשוט מתסכל אותי יותר ויותר. שלא תבינו לא נכון, הסמלה הזאת מהממת, אבל זה לא נסגר מאחורה. ממש שאלו יהיו הבעיות שלי בחיים, מה שנקרא. לא, זה לא... מ-1 עד 10. 7. אם זה היה עולה עליי, אז 9.
וואו, כמה מפתיע. שהסמלה תהיה מאוד יפה, אבל שהיא לא תיסגר עליי. היי, אני נסיכה. היי. מה קורה? אם לא מצליחים, לא משנה. לא, לא. לא יעבוד. לזאת אני הייתי נותן 8. גם אני. אז סוף סוף סמלה שאין לה ריץ' ראץ' נמתחת, ישר עולה עליי, וכמובן שיהיה בה דפקט שיעצבן אותי. אז היא מאוד יפה, אני פחות אוהבת סטרפלס, אבל מה שלא אהבתי בעיקר זה הזרועות. עזבו את זה שכאילו כאן אני לבנה וכאן אני שזופה, נתעלם מזה, אבל מה זה הדבר? זה גומי כזה שלוחץ על הזרוע, הוא פשוט מוזר. הקטע שחייב להיות עם הדבר הזה, אחרת זה סתם יהיה ככה וזה פחות יפה. מעניין. זה מזעזע. בקיצר מדרגת את זה 3. מסכים. כל כך בא לי להפסיק את הוולוג הזה, אבל אני לא רוצה לוותר לעצמי, ואני רוצה להמשיך עד שאני אמצא. בא לי לפרוש, אבל אני לא אפרוש. הנה עוד סמלה ממש יפה, חוץ מזה שהיא ממש ארוכה. הבעיה אצלה בדיוק כמו האחרות, שהיא פשוט לא נסגרת מאחור. כבר מרגיש שזה לא יסגר. כן, לא נורא. לא נורא. זאתי הייתי נותן 9. גם הצבע יפה. כן, היא יפה. אני אדרג אותה 9. טוב, תעצום עיניים. טוב, קח עיניים. לא. לא? לא. יאיי! זה עולה עליי! נסגר! אוקיי, המצב רוח שלי חזר. כמה אתה מדרג את זה? 5. במסך זה נראה אדום אדום, במציאות זה יותר סגול אדום. נכון. וואי, זה מהמם, אני אוהבת את זה. אז הסמלה הזאת אני כבר רואה שהיא לא תעלה עליי, כי היא ממש סמודה בחלק שלמעלה. אני אפילו לא אנסה למדוד אותה, כי כבר אני רואה ואני אומרת אוקיי, אין מצב. אני אפילו לא אדרג אותה. נקסט. 7, אוקיי. נחשו מה, זה לא עולה עליי. כמה מפתיע, נכון? באתר היא נראתה מהמם, במציאות היא נראית רע. אני נראית ככה כמו איזה בתולת ים. זה מרגיש לי כאילו בת הים הקטנה? כן. שאי אפשר בכלל לזוז איתה, כאילו היא צמודה ברמות. שמלה חמודה. ואין ריץ' ראץ', איזה יופי. אין ריץ' ראץ', והיא ממש נמתחת, בגלל זה היא גם עלתה עליי. אני פחות אוהבת ללבוש שמלות שחורות בחתונות, כי אני מרגישה שזה אירוע שמח, אז כאילו אני אוהבת ללבוש איזשהו צבע שמח. אגב, כמה אתה מדרג את בת הים הקטנה? 1. אני 0. כמה אתה מדרג אותה, את השחורה? 9. וואי, אז האמת שאני ממש אהבתי אותה גם. זה אמור להיות מדיום, אבל זה פשוט נראה סמול. אני אפילו לא אנסה למדוד אותה, זה לא יעלה עליי. ניסיתי למדוד עכשיו את הסמלה הזאת, היא גם לא עולה עליי. אין לה ריץ' ראץ', ובגלל זה הייתי בטוחה שהיא כן תעלה עליי, כי הגומי נמתח, אבל לא. טוב, אז זאת הסמלה האחרונה. כן חברים, סיימנו. אני מאושרת שסוף סוף זה נגמר, כי אין לי כוח כבר להיות עוד מתוסכלת שוב ושוב ושוב. לשם שינוי זה עולה עליי, איזה יופי. כבר זה שזה עולה עליי זה וי אחד גדול. מוזמן לפקוח עיניים. חמוד, לא יודע אם זה את השמלה הכי יפה ממה שהיה עד עכשיו. ניתן לה 7. ניתן לה 8. טוב, עשינו עכשיו מיון. כאן יש את כל השמלות שעולות עליי, וכאן יש את כל השמלות שלא עולות עליי. סך הכל יש 20 שמלות, מתוכה 7 שמלות עולות עליי. זה אומר ש-13 שמלות לא עולות עליי, שזה מבאס, אבל זה המצב, אז נתמודד עם מה שיש. האמת שהמבחר די סבבה. אז אני מחליטה שאתה תבחר. לדעתי או זאתי השחורה. אוקיי. שהיא יפה וחמודה. או זאתי הראשונה. שאמרת שהיא ישנה מדי? זאת אפשר. כן? מה שיתאים לך עם הנעליים, אל תשכחי שגם צריך... הנעליים שחורות. זה יתאים להכל? כן. לדעתי נבחר בה. אני דווקא הכי פחות רציתי אותה מתוך השלושה. כאילו היא מהממת, אבל שחור בחתונה לא בא לי. אז נבחר בה. בה? יאללה, הלכנו עליה. האמת שממש רציתי אותה. ניסיתי לנחש איזו תרצי ולא הצלחתי בפעם הראשונה, בפעם השנייה אני ניחשתי, זה הרי ברור שהבחירה שלי הייתה... ניקיטה הצליח, כל הכבוד. תודה. חוץ מזה, הזמנתי גם 2 מכתבים שאני אשים מתחת לסמלה. כזה מכנסון קצר שממש צמוד, כמו טייץ, והשני נראה כמו תחתונים.
עם בגד גוף כזה. לקחתי את זה במידה מדיום, ממש חששתי שזה לא יעלה עליי, אבל זה עולה עליי וזה פשוט ממש כזה תופס לי הכל, זה גם כאילו נוח וזה נמתח. קיצר מכתב טוב, אני לגמרי ממליצה עליו. מתוך כל ה-20 שמלות, החלטתי לשמור 5 שמלות, שכמובן כולנו לא עליי. וכאן יש שמלות ש-2 מהן כן עולות עליי, אבל אני לא רוצה אותן. עוד שמלות שלא עולות עליי. חלק מהן אני אביא לחברות שלי, שאני יודעת שישמחו לקבל אותן. וחלק מהן אני חושבת שאני אשמור בארון, כי מי יודע, אולי יום אחד הן כן יעלו עליי. אתם יודעים, אני כל הזמן משתנה, גדלה, קטנה, עניינים. פשוט כי יש כאן שמלות שבאמת ממש אהבתי ולא בא לי לוותר עליהן. נחיה ונראה. אני חושבת שהייתי צריכה לבחור מידה יותר גדולה, נגיד ללכת על אקסטרה לארג' ולא על מדיום ולארג', שאלו בדרך כלל היו המידות שלי. זה יהיה שקר אם אני אגיד לכם שנהניתי לצלם את הוולוג הזה. לא סבלתי, פשוט הייתי ממש מתוסכלת ולא רציתי להראות לכם את התסכול שלי. זה מסוג הדברים שאני פחות אוהבת לשתף, אבל לאחרונה אני מרגישה שזה קורה יותר מדי, אז אולי כן כדאי לי לדבר על זה. אם תרצו שאני אדבר על זה, אז תכתבו לי. אני מודה שיש דברים שקשה לי לשתף איתכם, כי אתם יודעים, יש דברים שאני אוהבת לשמור לעצמי, אני לא רוצה לחשוף את כל החיים שלי, כמו שאמרתי לכם, אני לא חושפת את כל 100% ממני, יש דברים אישיים שלי שאני לא אומרת לכם, לא בא לי לפתוח את הנושא הזה עכשיו. בואו נבשל ארוחת ערב. אני מתנצלת אם אני יוצאת בחיינית או מתלוננת או ילדותית או איך שלא תקראו לזה בוולוג הזה, כאילו מה אני אעשה? ככה יצא. חתכתי את כל הירקות וסידרתי אותם כאן יפה. יש כאן בטטה, קישו, גזר, פטריות וחציל. האמת שזו פעם ראשונה שאני עושה ירקות בתנור. אני אשים קצת פלפל, תימין, אני לא יודעת אם שמים את זה, אבל אוקיי. אני מקווה שאני לא עושה כאן פדיחה. וניקח קצת שמן זית. אומייגאד! כמה נשפך כאן, לא, מה עשיתי? ואתרום את השמן זית ממנו לאחרים. תביא להם את השמן שלך כפרה. אסון במטבח עם מיכל, וואו! אני שוטפת את העופות אחד-אחד. אני לוקחת תבלין, תערובת טיבול כזה לבשר. נשים הכל. אני לא באמת יודעת. אני אוריד את הטבעות שלא יתלכלכו. ועכשיו אני פשוט מערבבת עם הידיים שלי. הטיבול ייגע בכל העופות. מוש מוש. טוב, אז סידרתי את זה על המגש, ועכשיו אני אכניס את זה לטוסטר אובן. ול-50 דקות. 200 מעלות נגיד. לאחר שעה. וזה מוכן ומזומן. לחיים. האוכל ממש טעים. תודה. תודה לך על האוכל הטעים. בכיף. אז מקווים שנהנתם מהוולוג, ואם כן, ואתם רוצים לצפות בעוד וולוגים שלי, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, וללחוץ על לייק. ואם הגעתם עד לכאן, אז תרשמו בתגובות ירקות בתנור. ושיהיה לכם יום נפלא. ביי. ביי יוש!